שאני יושב ומנסה לעלות על יובל בכל רם. כבר שעות שאני יושב ומנסה לעלות על הכתב את מילות התודה על השנה המיוחדת במחיצתך, ולא מוצא את עצמי מוחה כל פעם מחדש ולא משום שכל מילה שנכתבת נראית חיוורת לעומת מה שאנחנו רוצים לבטא. אנחנו מסיימים היום את שנת הלימודים ועומדים כאן כולנו ילדים והורים, וכולנו כפה אחד רוצים לומר לך תודה ענקית. תודה על שהיית נורא אני אחזור, שתשמעו. תודה על שהיית מורה מדהימה ומחנכת לילדינו. תודה שהיית כאמא שנייה לבנותינו ובנינו. תודה שהיית אוזן קשבת לכולנו, קטנים כגדולים. תודה על שנתת תורה בילדינו בנועם ובחוכמה. תודה שגרמת לילדינו לצפות כל יום ליום המחרת ולבוא בשמחה לבית הספר. נסכם רק ונאמר שכולנו כאן אוהבים אותך מאוד ומצפים כבר לשנת הלימודים הבאה ומכל הילדים וההורים.